בעבר היו רדיו אפרט, קראו לזה. ובלי זה, משפחה שלא הייתה לה רדיו אפרט, נחשבה למשפחה לא תרבותית. התחתנו בספטמבר 1954, ימימה ואני, וקיבלנו מתנות, אז קיבלנו 10 מגהצים, כל מיני דברים, אבל בעשרות, אבל אחד נתן כסף, והייתה מתנה של כסף גדול, זאת אומרת, הרבה כסף. ואז הנהג של האבא של ימימה אומר, ילדים, אתם יודעים מה? בואו נקנה רדיו אפרט. אני מכיר באלנבי חנות גדולה לדברי חשמל, וניכנס ותבחרו. אכן עשינו ככה. נכנסנו לחנות, הסתכלנו, גדולים, קטנים, גבוהים, ופתאום העין שלנו נפלה על מכשיר רדיו אפרט בצבע קרם, קצת גבוה, הגלגל, שעל זה יש האמבלמה, הסמל של הכלף הזה שמאזין לרדיו, איס מאסטר וויס. שאלנו, מה? הוא אומר, זה רדיו פטפון. איזה רדיו פטפון? הסתכלו, הפך את הרדיו ופתח את הגב של הרדיו ויצא פטפון. שילמנו ואז עם הכסף הנותר של זה, קנינו גם כמה תקליטים. קנינו תקליט ראשון של לונג פליי, קונצ'רטו לכינור ולתזמורת של צ'ייקובסקי, כשהסולן הוא דוד אויסטרח. וברוב שמחתנו נסענו לקיבוץ עם כל הפקלאות ועם כל המתנות וגם את הרדיו. שמנו בחדר, וכשבאנו לחדר, באותה תקופה לאף חבר בקיבוץ לא היה רדיו אפרט. אלא מה? קופסה קטנה עם רמקול, עם שני כפתורים. כפתור לארבע תחנות, וכפתור לווליום וסגירה ופתיחה. וזה הכל. כשהבאנו את הרדיו שלנו, אז כמובן כל החברים על הדשא, יום יום אחרי העבודה, עם הילדים, ושמעו, ימימה לא הייתה חברת קיבוץ, היא התקבלה כמועמדת, וכמועמדת הרשו לנו שהיא יכולה להחזיק את הרדיו אפרט עד שהיא תהיה חברה. עברו שנה וחצי, ואז בשיחת קיבוץ, כמובן שהוחלט שמקבלים אותן, שהן זריזות והן נאמנות, והן התקבלו לחברות. טוב, אנחנו ישנו לילה ראשון עם חברת קיבוץ, ישנתי לילה ראשון, זה היה ב-1956, ובבוקר ימים הייתה יוצאת לעבודה ב-5:15, כי ב-5:45 הייתה מתחילה לעבוד בבית התינוקות, ואני הייתי יוצא ב-6 לעבוד בקרם, להכין את הטרקטור והכל, וכשחזרנו מהעבודה, ראה איזה פלא, הרדיו אפרט לא היה בחדר. במקום זה הכניסו לנו את הקופסה עם שני הכפתורים, הרכוש הפרטי הפך לרכוש הכלל. ואנחנו מאוד נעלבנו.